באחרונה ניכר מאמץ רב מצד בכירי החמאס בטורקיה, רובם משוחררי עסקת שליט, להקים תשתיות צבאיות במזרח ירושלים. בכירי החמאס פועלים במרץ לגייס תושבי מזרח העיר לצורך העברת כספים ולהקמת מוסדות אזרחיים שישמשו מסווה לפעילות החמאס בעיר. מטורקיה מפעילים בכירי החמאס את מקורביהם ובני משפחותיהם, תושבי הכפרים בהם צמחה החמאס בשנות ה-90. הם מגייסים למשימות הטרור גם אסירים משוחררים ובהם דור חדש של פעילים צעירים ואלמונים, בהם כאלו שהשתתפו בהפרות הסדר במזרח ירושלים ובמסגד אל-אקסא. בכירי החמאס בטורקיה מוכרים היטב למערכת הביטחון בישראל. הבולטים שבהם הם זכריה נג'יב, שחטף את נחשון וקסמן, וחבריו שהיו מעורבים בחטיפתו של שוטר מג"ב ניסים טולדנו, בהם מחמוד עטון, מוסא עקרי ומג'ד אבו קטש. אלו היו בכירי הזרוע הצבאית של חמאס בתחילת שנות ה-90, והם אימצו את השם חוליה 101 שקדמה לחוליות עזדין אל-קסאם. בינואר האחרון נפגשו בכירים במפקדת חמאס בטורקיה עם תושב ירושלים מהכפר סורבהר בשם חאלד סבח, שהגיע לאיסטנבול עם שני בניו, מוניב ומוסעב. סבח נועד עם עטון, עקרי, אבו קטש ונג'יב, שביקשו ממנו לקבל על עצמו את תפקיד מתאם פעולות החמאס בירושלים. בפגישות נאמר לסבח כי יש למהר ולהתקדם כדי להיות מוכנים לפעול כבר בחודש רמדאן שעבר. בכירי החמאס ביקשו מסבח להעביר סך של 250 אלף דולר לפעילות חמאס בירושלים ובישראל, כך על פי כתב האישום. במסגרת זאת העביר סבח 5,000 דולר לרמי פחורי, איש קבוצת שבאב אל-אקסא, שהעומד בראשה הוא שרצח את שוטר היסם יוסי קירמה ואת לבן המליחי באחד הפיגועים בירושלים. בכירי החמאס מינו את סבח ליצור קשר גם עם ראש התנועה האסלאמית בישראל, איש הפלג הצפוני שחרה את סלח, ולשמש איש קשר מטעמם אל הפלג הצפוני. המידע הזה מפברואר 22 הוא שהביא את שרת הפנים שקד להטיל מגבלות על יציאתו של סלח לטורקיה. את הכסף הפקיד סבח בחשבונו שבטורקיה, ובהמשך משך אותו מחשבון בנק שהוא מחזיק בירושלים. כאשר נעצר על ידי השבק, נמצאו בחשבונו של סבח 246 אלף דולר. סך הכספים שגלגלה משפחתו גבוה מ-2.5 מיליון שקלים. לקידום פעילות הטרור ניצלו בני משפחת סבח את קשריהם עם ועדת זקת אל-קודס. הוועדה שימשה אותם להעברת כספים לפצועים למשפחות של פעילי חמאס מקומיים ושל תומכי הארגון. 380 אלף דולר נתפסו במשרדי הוועדה על ידי משטרת ירושלים. פירס תותח, תושב בית חנינה, גם הוא פעיל חמאס, אסיר משוחרר שהשתתף בהפרות הסדר בירושלים ונעצר מספר פעמים, הפך את ועדת הזקת למערכת להעברת כספי טרור. במשך 10 שנים העביר תותח סך של 4 מיליון שקלים דרך הוועדה לתומכי חמאס, לבני משפחות פצועים, לאסירים ולגורמים אחרים שהחמאס הייתה מעוניינת בטובתם. בפברואר השנה, עם מעצרו של תותח, פשטה משטרת ירושלים על משרדי ועדת הזקת והחרימה מסמכים מהם עולה כי בין השנים 2007 ל-2010 הועברו דרכה למעלה מ-28 מיליון שקלים לפעילות חמאס וגם לנזקקים במזרח העיר. בזמן שנג'יב, עקרי, אבו קטש ועטון הפעילו את משפחת סבח מסור בחר, הפעיל אחד מחבריהם, פאיד שלודי, גם הוא משוחרר שליט שגורש לטורקיה, את גיסו בילאל סובלבן, פעיל חמאס ואסיר משוחרר, תושב הכפר. כמו בפגישה עם משפחת סבח, גם שלודי וסובלבן שוחחו על רכישת כלי נשק לביצוע פיגועי ירי. סובלבן אף התבקש להקים מוסדות מקומיים שישמשו מסווה לפעילותה של חמאס בירושלים, ובהם גן ילדים, עמותה ובית תמחוי לעניים. עד למעצרו הספיק סובלבן לאסוף 10,000 דולר לפחות מתיירים מטורקיה שהגיעו כביכול לביקור תמים באל-אקסא. שלודי הורה לגיסו בירושלים להעביר רשימת שמות של צעירים ממזרח העיר שיוכלו לפעול במסגרת החוליות של חמאס. עוביידה טאוויל, אסיר משוחרר שנעצר מספר פעמים על ידי גורמי ביטחון, הוא שהכין את הרשימה לבקשתו של סובלבן כדי שזה יעביר אותה לטורקיה. ברשימה הופיעו 13 שמות של צעירים מזרח ירושלמים שאותרו כמי שמעוניינים להצטרף לחמאס. מאמציה של חמאס מטורקיה להקים תשתיות טרור במזרח ירושלים נמשכים כבר מספר שנים.
ב-2016 היה זה זכריה נג'יב, חוטפו של נחשון וקסמן, שהעביר סכום כסף גדול לידיו של איש העסקים המזרח ירושלמי, ספדין עבדלנבי, שהגיע במיוחד לאיסטנבול כדי לפגוש את נג'יב. עבדלנבי מחזיק חנויות הן בירושלים והן באיסטנבול, ופעילותו המסחרית נמצאה על ידי בכירי החמאס כאמצעי נוח להעברת כספי טרור. המאמץ של החמאס מטורקיה מסביר את הנוכחות הרבה של תומכי ופעילי הארגון בשנים האחרונות באל-אקסה ובסמטאות העיר העתיקה. نقولها بكل امانه وصراحه ان محور المقاومه اذا ما كان هناك اعتداء على المسجد الاقصى قد تتطور المعركه الى معركه اقليميه ولا